להגיע לצעקת הלב, הרי לכאורה, האדם לא שולט, זה לא מהאיברים שאדם שולט עליהם, נכון? יש איברים פנימיים, האדם לא שולט על הכבד, לא שולט על מחזור הדם. הוא שולט על היד, להרים אותה או להוריד אותה. הלב, הרי זה מהאיברים שאדם לא שולט עליהם, נכון? אז איך הבן אומר שההיצה זה צעקת הלב? זה לא נשלט. אז נתן מסביר שהכוונה היא שעובר על האדם איזשהו מצב של צמצום גדול או קושי שדוחקים אותו לפינה, ומצד אחד הוא רוצה לפרוץ, אבל מצד האמונה הוא מקבל על עצמו את הצמצום הזה. בגלל האמונה הוא מקבל את הצמצום הזה. עכשיו זה לאט לאט זה גורם יותר ויותר צער בלב, וגם משמיים רואים שהוא רוצה, אז מגבירים את זה, מגבירים את זה לאט לאט, עד שיש שלב מסוים שהלב כבר צועק לשם. אז ככה מגיעים לצעקת הלב. כן, כן. שמקבלים, הלכה למעשה זה לקבל באמונה את הצמצום. זה הלכה למעשה. ואז יש שלב שזהו, כבר לא מדברים עם השם, כבר הלב צועק על השם. לא יכול יותר. ואז הבן אומר, ובזה מתגלים עצות מפה לעליון. זה דבר נפלא מאוד מה שרבן אומר פה את הדבר הזה. הוא אומר ככה, צריך, כדי לגדל את האמונה צריך להתגלות עצות שהם באים ממים עמוקים. מים עמוקים, מים עמוקים עצה בלב איש, שהם נמשכים מפה לעליון. זה סודות, זה כמובן עצות מאוד פנימיות, מאוד עמוקות. אז הבן אומר, אי אפשר לגלות את העצות האלה רק על ידי צעקת הלב. אז נכון, אז אתה שואל, אז מה זה, מה הלכה למעשה פה? הרי אדם לא שולט על זה. שאדם מקבל את הצמצומים שעוברים עליו באמונה, מעלה, כל העולם זה צמצום. כל העולם הזה, כולנו רואים את זה. זה כל יום מתחדשים פה, חדש בטובו, בכל יום צמצום בראשית. כל מעשה בראשית כתוב. מה הדבר הראשון עשה במעשה בראשית? צמצם, טהור, הצדדים. אז כל יום הוא מחדש את המעשה בראשית, את הצמצום. עכשיו, שאדם זוכה, וזה עבודה נוראית, כן, אבל שאדם זוכה לעבור את זה בקמים, נופלים, קמים, נופלים, אבל רוצים, משתדלים, האדם מקבל שכל אחר לגמרי. באמת, אם לעתיד לבוא, אנחנו נראה מה זה העבודה של הצמצומים, אנחנו נצטער שעוד לא התחזקנו עוד יותר בזה. הרבנו מתכוון שלגלות את הדבר הזה, זה צריך לבוא מכזה עומק הלב, שזה חייב להיות, שאם האדם עוד צועק עם מילים, זאת אומרת, יש לך עוד שליטה מסוימת על המצב שלך. זה גם דבר גדול מאוד, אבל זה לא מספיק לעלות לפעל העליון. בעצם, כל התעוררות הלב של האדם, היא פועלת במידה מסוימת את הדבר הזה. זה צריך לדעת, כל התעוררות הלב. כי, אתם יודעים, היצעות ברוחניות זה לא כמו בגשמיות, זה לא שזה כוס וזה דף וזה לא, שני דברים לא קשורים. אלא הדברים הם כלולים זה בזה. גם שאדם, למשל, מתעורר בהתעוררות גדולה ומדבר עם השם. אבל יש, בתוך זה, יש גם בחינה של צעקת הלב. יש בחינה של צעקת הלב גם בתוך הדיבורים. רק יש בזה, כמובן, דרגות. יש בדרגות. אנחנו רואים שהדור שלנו, הדור שלנו צועק צעקות גדולות מאוד מהלב. כל הצער שעובר, כל הצמצום, כל הקושי, זה באמת, פה רבנו גילה, מה השורש של כל הקשיים שאנחנו עוברים? לבוא לצעקת הלב. והרי בהמשך רבנו אומר שמתגלים עצות. ואחר כך רבנו אומר, ידעו אפילו איזו שאלה ששאלים פה. לגלות את המים העמוקים, את העצות צריך איש תבונות, שזה הולך על הצדיק האמת. אז לכאורה זה לא מובן. מי מגלה את העצות? פה רבנו אמר שצעקת הלב מגלה את העצות. פה רבנו אומר שאיש תבונות מגלה את העצות. אז איך זה זה? אלא באמת זה שתי הבחינות. העצות הגיעו למקום של התגלות, מה שכתוב שהצדיקים מורידים את השכינה. הצדיק האמת, הצדיקים האמיתים הורידו את ההתגלות עד מקום מסוים. ואנחנו על ידי צעקת הלב יכולים כבר להמשיך את זה אלינו. אבל זה תירוץ אחד להסביר את זה, ותירוץ נוסף זה שאנחנו צריכים גם את צעקת הלב וגם את האיש תבונות. זה ההתקשרות עם הצדיק. ומכיוון שהגאולה תלויה בהתגלות פלא עליון, באמת הגאולה תלויה בזה, חייב לעבור עלינו כאלה צמצומים לפני הגאולה, שניצק צעקות הלב שבאים מעומק הזה כדי לפעול את הפלא עליון. זה ידוע, תמיד עם ישראל לפני התגלות גדולה חייב לעבור צמצום גדול. זה כל הספרים זה, מביאים את זה.